שלום לכם ושבוע טוב. שלום לך, ג'אבר חביש. שלום גילה. מנטור רוחני מהכפר הדרוזי, בינלאומי. תספר לי קצת. קודם כל, איך הגעת? אתה נמצא, ברוך הבא לטורונטו, קודם כל. תודה. ואני רוצה לספר להם, לפני שנתחיל, היה לי הכבוד שראיתי אותו באירוע של תמרי גולן המתוקה, שעשתה לנו הרמת כוס לפסח. קודם כל, באמת תודה לך, תמרי, והיה לי את הכבוד לשמוע אותך, ואני אחרי שהוא גמר לדבר, רצתי אליו, אמרתי לו, אתה חייב לבוא לטלוויזיה, והנה אתה פה. נכון. אז בוא נתחיל קצת, מה בדיוק אתה עושה, ואיך הגעת אלינו לטורונטו? תודה שהזמנת אותי, גילה. זה לפני הכל. זה בשביל כל הצופים שייהנו כמו שאני נהניתי. תודה רבה, תודה על הזכות שהזמנת אותי. תודה לתמרי שנתנה לי את החשיפה וחיברה בינינו. נכון, צודק. ואחרי פתיח כזה, את יודעת, אם התרגשתי עד עכשיו, אז מתרגש עוד יותר עכשיו. קטן אז אני אליך. מקווה למצוא את המילים הנכונות. תודה שאני פה, את האמת, תחנה פעם שנייה בטורונטו. כן, פעם שנייה. הכל התחיל, כל מיני אנשים שפונים אליי בפייסבוק, ג'אבר, יש לנו שאלה, את יכול לעזור או יכול לעזור, ואז מזמינים אותך, והמסע מתחיל להתגלגל. וככה הייתי מגדיר את כל חיי, כי התגלגלות אחת היא גדולה ממקום למקום, מתחנה לעוד תחנה, ועכשיו אני מוצא את עצמי בטורונטו, וכבוד גדול להתרייך אצלך. מנטור רוחני. היום את האמת גם זה משהו, זה הגדרה גדולה כזאת. כן. ומנטור רוחני בינלאומי, אז עוד יותר מלחיץ. אני אישית מגדיר את עצמי כבן אדם פשוט, שגדלתי בכפר. תראה, הוא בחור צעיר, הוא יושב מולי, אתה בחור צעיר, אני יודעת בין כמה אתה, ולהגיע לכזה... אפשר להגיד. או אם אתה מרשה, אני אגיד. אני בן 34, אוטוטו. בן 33, איך אמרת? 33. נודה לך 34. הרגע 33. ובעצם אתה מגיע לכזה גדולה, אתה צעיר, כאילו בגיל כזה צעיר. תספר לנו קצת על הדרך שלך. את האמת, הכל התחיל מהילדות. הכל מתחיל מהילדות, לא? כן, לגמרי, אבל פשוט יש אנשים שזוכים להורים, כמו שזכיתי, שההורים האלה לוקחים את הילדים האלה ומפתחים אותם ומפרגנים להם, ואז המסע שלהם מתחיל בגיל מאוד מאוד צעיר, ואז השנים החולפות, ויש כאלה שמתחילים ללמוד בגיל 30-33, ואז מגיעים לגדולות בגיל 60. אצלי המסע התחיל במאוד צעיר. עד לפני 3 שנים בכלל הייתי סרן בחיל האוויר, הייתי סרן בקבע, הייתי קצין מצטיין, עם פרסים רבים בצבא. ואז החלטתי רק לפני 3 שנים לקחת את עצמי ולעזוב את הצבא, להתפטר בשיא, שבועיים לפני קבלת רב סרן כתף, ולהמשיך את המסע הרוחני שלי, לוותר על הביטחון, על הפנסיה, על כל הדברים, כי יש פה משהו אמיתי. יש פה משהו שזוכה לתשבחות רבות במדינות רבות בעולם, בכל מקום שאני מגיע אליו. בתור מנטור רוחני, אני לא יודע להגדיר את זה עם מנטור רוחני. יש את המקום הרוחני של להסתכל על אנשים הסתכלות אחרת. להסתכל מהמקום של לראות את האנשים, או לראות את הנשמה של הבן אדם, מה הצורך של הנשמה של הבן אדם, ואיזה מסע הנשמה הבן אדם עובר. בתור ילד בן 6, 7, 8, 10, הייתי מסתכל על בן אדם ואומר לה, אמא, את רואה את הבחורה הזאת? היא בחורה טובה, שנה הבאה היא תתחתן, ואגיד לך משהו, אלוהים ישלח לה בחור כך וכך וכך וכך. כי אמא מגיע לה, ברור שהיא מגיעה לה. ואז כאילו זה נשמע הזוי, ג'אבר, מאיפה אתה יודע? אולי היא בכלל נישואה, אני לא צריך לדעת. זה בא לך. אני יודע לחוש, ואני יודע לחוש, וזה יתפתח ויתפתח. וככל שזה יתפתח, המזל שלי שהייתי ילד מחונן, תלמיד מחונן. אז את יודעת, מרוב שכל אין שכל, אז אתה מדבר שטויות. תמיד אני אומר את זה ככה, ואז... אמיתי. ואז קיבלו את זה באהבה, ואם יש מתנה הכי גדולה של החיים שלי, זה אמא שלי. שהאמא הזאת שכל הזמן דאגה... זה כיף לשמוע דבר כזה. כן, יש לי אמא מדהימה. כאילו, זה המתנה הגדולה של החיים, שכל הזמן אמא דאגה לתת לי את הפידבק ואת הפרגון. ג'אבר, אתה יודע מה שאמרת לזה ומה שאמרת לזאת, והדברים האלה. ועם השנים לאט לאט הבנתי שקוראים לזה תקשור. מה זה תקשור? אין לי מושג, אני לא מתקשר מלאכים ולא חוצנים ולא מדריכים, ולא חי את העולם הרוחני הזה גם. אבל יודע להסתכל על בן אדם, לקבל את התובנות ממקום אחר, מצורה אחרת. ולעזור לאותו בן אדם. עכשיו, זה עזרה אישית, זה עזרה משפחתית, זה עזרה עסקית, זה עזרה ארגונית. היום אני מוצא את עצמי הולך ונותן יוצאים בסין, בתאילנד, בארצות הברית, בישראל, במילאנו, בקנדה, בכל מיני מקומות. ג'אבר, בוא, מה אתה אומר? איך עושים? מה עושים? האם כדאי? האם לא כדאי? האם זה הטיימינג הנכון? האם זה לא הטיימינג הנכון? בתור ילד זה סוג של התלהבות, זה סוג של התרגשות. ששואלים אותך ומתייעצים איתך, וככל שאתה גדל, אתה מבין שיש פה משהו אחר.
זה לא לפעמים, היום שאתה כבר בן 33, זה לא לפעמים כבד עליך שאתה רואה אנשים שאולי אתה לא רואה כזה דברים מלהיבים בשבילם, זה לא קצת כבד? זה אחריות גדולה. כן. לפני הכובד זה אחריות גדולה. לקחת חיים של בן אדם, Yeah. ולבוא ולהגיד לו, אח שלי, השותפות העסקית שלך עם השותף היא לא טובה, היא לא תוביל את העסק לשום מקום, אני מציע לך לשבת איתו, תשבו ביחד, אם אתם רוצים אני אשב אתכם ביחד, נשים את הכל על השולחן, תפרקו את השותפות הזאת. לשניכם יהיה יותר טוב. או לקחת בן אדם ולהגיד לו עכשיו, שאתה מודע לאחריות הזאת, כן. אתה גם לומד להכיל את האחריות הזאת. הכל עניין של הכלה. שאתה במקום של להכיל את המסרים שאתה מקבל, שאתה במקום של להכיל את האנשים שאתה עובד איתם, הכל מתנהל אחרת. ובסופו של דבר, הקטע המפחיד כביכול, או המלחיץ בנושא הזה, שזה לא מתמטיקה, שזה לא פיזיקה, זה לא משוואה ריבועית, שאתה לוקח נוסחה, מחשב מספרים ונותן. זה בסך הכל מקום בכל שאתה מסתכל על בן אדם ואתה טק, מקבל הערות, הברקות. אל תשמע, אתה מסתכל עליי עכשיו? צוחקת. גילה, את רוצה שתדבר על משהו? לא, בטח שלא, עליי לא. אני יכול. לא, אני לא מרשה. וזה המקום של גם לדעת לנטרל את עצמך. זה לא לבוא לתת את העצה מג'אבר. אני נותן את העצות. אני מעביר את העצות. זה למצוא את זה. אני הופך, זה לא למצוא, זה להפוך את עצמך לצינור. יש המון אינפורמציה שהיקום רוצה להעביר לכל אחד ואחד מאיתנו. אני מאוד מאמין שהיקום מכוון אותנו והכל מדויק. ויש אותנו שליחים או אנשים שצינורות בדרך, שיודעים לבוא ולהעביר את המסרים האלה. ושאני יודע לנטרל את עצמי שזה לא הדעה של ג'אבר. מה ג'אבר חושב לפעמים זה בכלל לא רלוונטי. אני מוצא את עצמי מדבר ומייעץ, ורק לאחר מכן חושב מה אמרתי. ואז אנשים אומרים לי, וואי, אתה זוכר מה אמרת? אתה יודע איך זה שינה לנו את החיים? אם הייתי מכניס את ג'אבר ואת המחשבה ואת האגו שלי, זה לא היה קורה. אתה חושב שזה לפעמים מה שאתה עושה, אתה פשוט מעיר אותם? הערות מדהימות. מנער אותם, אני לא יודע, כאילו... כל בן אדם בהמון מצבים צריך את המקום הזה של לעצור לרגע, להגיד לאן הגעתי ואיך אני ממשיך. מה קורה, מה לא קורה. עכשיו, עם השנים הלכתי ולמדתי נומרולוגיה, ואז פיתחתי שיטת נומרולוגיה משלי. מתאריך הלידה, להסתכל על המספרים, להסתכל על הדברים, לפתוח קלפים, להסתכל על קלף, כדאי או לא כדאי. ופיתחתי שיטה שנקראת מסע הנשמה, כן. פיתחתי שיטה שנקראת מסע הנשמה, שהכנסתי את כל, עכשיו ציירתי את זה שהייתי בחוץ. אנחנו נשים את זה גם על הסקרין, זה בסדר. כן, ציירתי את זה שהייתי בחוץ. את כל המספרים תוך סימן האינסוף. כי החיים שלנו זה מסע אינסופי. זה סימן האינסוף. הכנסתי את המספרים, ואז המון פעמים בשביל הביטחון, בסך הכל אני עדיין... אני חייבת את זה, נו. בסך הכל אני עדיין סוג של בחור מאוד צעיר. כן. אפשר לקרוא לזה גם ילד. שהתעסקתי עם זה גם תוך כדי שהייתי בצבא, אף פעם לא פחדתי. תמיד רציתי לעזור ולהגיד ולעזור לזה. אם יש קצינה קצת לא טוב לה, או קצין קצת בפרשת דרכים, ללכת ולעזור. עכשיו, שאתה חש את הדברים, המון פעמים הדברים שאתה חש אותם, וואלה, הזויים. אתה מסתכל ואתה אומר, וואלה, זה הזוי, איך אני אגיד לבן אדם דבר כזה? אז הלכתי ופיתחתי את שיטת הנומרולוגיה, למדתי את כל המספרים, ומה שאני יודע לעשות היום, שאתה מקבל את המסר, אתה מקבל את התובנות, לקחת את המספרים ולעשות השוואות ואימותים. אם אני מסתכל ואומר, וואלה, אני רואה זוגיות השנה, וזוגיות טובה ומוצלחת. אני מסתכל במעגל, ואני רואה אם יש לו מספרים שתואמים את מה שאני אומר. ואז אפשר גם לפתוח קלפים. אז בוא נעזור רגע לאלו שנמצאים, מסתכלים אלינו כרגע על המספרים, כי אני היה לי הכבוד לשמוע את כל ההרצאה, ואחרי זה בעצם נספר לכם שהוא יהיה פה בחזרה, והוא נותן הרבה הרצאות, ויהיה לכם גם את הזכות ללמוד ממנו, אבל נתת לנו את התורה, איך למצוא את המספר שלך. נכון. איך למצוא את המספר שלך, נכון? נכון. אז... לכל בן אדם ולכל איש יש תאריך לידה ייחודי משלו. יש גם אנשים שנולדים באותו תאריך, ואז מצטרף השם. ואז מצטרפת זו אנרגיה שלמה, שאנחנו חיים איתה כל החיים. עכשיו, לכל יום בשנה יש אנרגיה משלו. לכל מספר במעגל המספרים יש אנרגיה משלו, שמשפיעה אלינו באופן ישיר. להסתכל על הבן אדם דרך האנרגיה הזאת, האנרגיה הזו מנהלת אותנו. ואי אפשר להתעלם מזה. עכשיו, החוכמה, איך להסתכל על המעגלים האלה ולהגיד, זה החוזקות שלי, זה החולשות שלי. איך אני משמר את החוזקות ואיך אני עובד על החולשות. והמון פעמים גם אני מדבר בזוגיות או בעסקי. היום אני מאמן המון מנכ"לים מהכי גדולים בארץ ובעולם. ואז אני בא ואומר, וואלה, בן אדם,
אם אין לך את ה4, אין לך את המספר של הסדר, של הכל מדויק, של הכל מסודר, קח לך מישהו איתך בדרך שיעזור לך לעשות סדר. אם אתה בן אדם עכשיו שאין לך את המקום החברתי ואתה אנטיפט, אין לך שישיות, המקום החברתי לקוי בחסר אצלך, קח ייעוץ חברתי. קח לך מישהו שיעזור לך לעשות מפגשים חברתיים בתוך הארגון שלך, בתוך החברה שלך, בשביל להגיע למקום. יש אנשים בתוך המשפחה, מכירה את האמא הלא חברותית, לא רוצה לצאת מהבית. היא רוצה להיות עם בעלה ועם הילדים, והבעל חברותי רוצה להיות עם חברים ובירה ולטייל ואת הכל. יש בעיה בזוג כזה. ואז אני בא ואומר לבעל, יקירי, אל תאלץ את אשתך לצאת מהבית לכל מפגש שאתה הולך. אין לה את זה. זה לא במאפיינים של הנשמה שלה. בוא נניח לה. אתה תסתכל על הצדדים הטובים שלה, שהיא כן משפחתית, וכן אימא טובה, וכן אשת קריירה מוצלחת יכול להיות. עכשיו אני רוצה לשאול אותך, לכל אחד יש את המספר שלו, וזה לפי התעודת לידה. קשה לנו לעבור עכשיו ולהסביר את כל התורה, איך אתה מגיע לזה. לא יהיה לכם ברירה, אתם תצטרכו לחזור, לבוא לקורסים שלו, מאוד מעניין. תודה רבה. אבל למשל, אני הגעתי למספר שלי, אבל זה לא, כאילו, נגיד, המספר שלי יצא 6, אבל זה לא אומר שכולי 6. זה לא כולי 6, זה אנרגיה, זה האנרגיה השולטת בכללי. אוקיי? זה המהות של הנשמה. אם את איש של 6, אז זה בן אדם של חשיפה, זה בן אדם של קהילה, של עשייה חברתית, עשייה למען החברתיות, זה סוציאליזם גדול. אני רוצה לעזור לקהילה. הייתי מאוד מופתעת שקיבלתי הייתי מופתעת, אמרתי, וואו, זה בדיוק ככה. עכשיו, אם רוצים לקחת לאישה כמוך, שעוזרת לכל כך הרבה אנשים בעולם הזה, ואומרים, ג'אבר, יש תפקיד שהוא תפקיד טלוויזיוני, תפקיד שהוא תפקיד לעזור לקהילה, לתת למען הקהילה, לדעת להכיל ולתרום. היית אומרת, תקחו אנשים שיש להם 6, שיש להם 1 גם, קריזמה, שיש להם 5, קסם אישי, וסביר להניח שאת 51-6. אבל איך לבן אדם יש גם את זה וגם, כאילו אפשר גם את זה? כי תאריך הלידה הוא בנוי ממכלול של מספרים, שאנחנו לוקחים אותו עד הסוף, אז אנחנו לוקחים מה המאפיינים. עכשיו, מצד אחד יכול להיות שאת 6, שאת מאוד חברותית אבל יכול להיות שחסר לך 8. מה זה חסר לה 8? חסר כסף. אני לא יודעת לתרגם. מי לא חסר? אני לא יודעת לתרגם את כל העשייה החברותית למקום כלכלי. אמת. וכאן בייעוץ אני אשב איתך ואגיד לך, יקירתי, קחי לך יועץ עסקי, קחי לך בן אדם שינהל לך את הכספים, שייתן הצעות מחיר בשבילך לכל תוכנית שאת עושה. אל תתעסקי עם כספים, כי יש לך לב טוב מדי. ואני רוצה לעזור, ורוצה לתרום, ורוצה לתרום, ורוצה לתרום. לא נעים לבקש. בסוף החודש, עם כל התרומות האלה, עם התעודת הוקרה שאת מקבלת מכולם, את לא הולכת למכולת. נכון. עכשיו, יש מנכ"לים של חברות כאלה, שבאים ופותחים חברה, פותחים עסק עצמאי, והופכים את זה לעסק חברותי. נכון, אם אתה עובד בצורה מהממת ובאנרגיה טובה, אז זה משתלם לך בסוף. אבל ההתחלות הן קשות. כי מוצאים את עצמם, משלמים משכורות מאוד מאוד גבוהות, כי פועלים מתוך מקום חברתי, והחברה שלהם נכנסת להפסדים בסוף השנה. ואז אנחנו אומרים לו, תמתן את 6 שלך, תעצים את 8. אוקיי. יש לי שאלה, לפני שנעבור לנושא אחר, שאלה. כי אני פשוט מאוד, היה לי את הכבוד להקשיב לו, ואתה אמרת שלכל בן אדם נולד עם תעודת זהות, נכון. מהיום שהוא נולד, וזה המספרים גם שם שמשתמשים בזה כל החיים שלהם. נכון. או לא מלווים אותם. מה אם יש מקרה, למשל כמוני, שאני נולדתי בארץ וקיבלתי תעודת זהות, אבל עזבתי בגיל מאוד צעיר, והתעודת זהות לא מלווה אותי לאף מקום. יש לי פה, כאילו מספר פה שמלווה אותי. אז איך זה עובד? כאילו, לא הבנתי בדיוק מה לעשות, ואני בטוחה שיש הרבה כמוני. אז היקום נתן לך או מתנה תיקון, או שיעור לחיים. התעודת זהות הראשונה שלך יכולה להיות שבאה לטובתך, ועזרה לך וקדמה אותך, או להפך, עגבה אותך. שבאת וקיבלת את המספר החדש, היקום לקח את האנרגיה שלך, ועשה לך שינוי אנרגטי למקום חדש בחיים. ויש המון אנשים שעוברים מהפכים בחיים. לעבור ממדינה למדינה ולהתחיל חיים חדשים, זה סוג של מהפך. השאלה, המהפך הזה, נתנו לך על ההתחלה מתנה, קחי מספרים, כל המספרים הם טובים, כל המספרים הם מתנות, אני מתייחס לזה. או שמספרים שמאתגרים אותך, מכניסים אותך יותר לשיעורים. עכשיו, כשאנחנו מסתכלים למפה, מה נותנת לי המפה? מודעות. לדעת את הדברים. שנכנסים למודעות, ואז אני במודעות, מה יש לי, מה חסר לי, מה חזק, מה חלש, אני אדע גם לקחת את עצמי למקומות, איך אני אתנהל בתוך כל החיים האלה. תקשיבי, באמת, אני אגיד בצניעות, אנשים שבאמת לוקחים את הדברים האלה ברצינות, ומסתכלים על כל האנרגיה הזאת,
זה משקם חיים. אני מסכימה. האם לעבוד עם אנשים? יש אנשים שאין להם את הכישרון לעבוד עם אנשים, והם מתעקשים להיות עצמאיים ולפתוח עסק, ושהם יעבדו מול האנשים. אבל חמודי, אין לך את זה, תוותר. אל תהיה שכיר, אבל קח איתך אנשים. וככה אני לוקח באמת עסקים לקראת קריסה. מחבר להם את האנשים הנכונים, או מרדד מהם את האנשים הלא נכונים, ואנחנו מביאים אותם להצלחות גדולות. אותו דבר במשפחה, אותו דבר במקום האישי, במקום הזוגי, במקום הרגשי. עכשיו, בנוסף לכל זה, למדתי לאורך כל השנים רפואה משלימה. למדתי המון תחומים, ואני עובד עם קערות טיבטיות, עובד עם צ'קרות, עם איזונים אנרגטיים. יודעים לקחת את הבן אדם וגם לעשות לו את האיזון האנרגטי, להיות במקום שאני שלם עם עצמי, של מקום מאוזן. שלא היצרים שולטים, שלא הרגשות שולטות. יש אנשים שהם רגישים מדי. כל הזמן הרגשות שולטות, אוי מסכן, אוי מרחם על זה, אוי מרחם על זאת. יש אנשים שהם שכליים, לא רואים אנשים. הם לא רואים אותך בתור בן אדם. שכל, מה הרזומי שלך, מה עשית, מה לא עשית. כן. עכשיו, החוכמה בחיים האלה לאזן. לקחת את כל המכלול ולקחת קצת מכל דבר. עכשיו, איך נדע מה קיים, מה חסר? הרבה פעמים אנחנו לא מודעים לזה. דרך התקשור, דרך הקלפים, דרך הנומרולוגיה, אני יודע להסתכל בצורה באמת כמעט מדויקת. אני לא רוצה להתיימר ולהישמע. לא, אני מאמינה לו, אני שמעתי אותו, תאמינו לי שאני שמעתי אותו. תודה. קשה לי לעוף על עצמי. כאילו, את יודעת, כמה שמנטור, ואני מביא אנשים להצלחות באמת מצוינות. היום בסין, יש לי בסין אנשי עסקים מהשורה הפותחת בסין. בתאילנד אותו דבר. בישראל יש לי מנכ"לים של חברות, אני מרצה במאוחדת, אני מרצה בארגונים הכי גדולים בישראל. תראה, אני יכולה להגיד לכם שאני מאמינה בו, ולמה בגלל זה הבאתי אותו לפה. כי בן אדם שקם בבוקר ואומר, איזה יום מגעיל, או איזה יום, היום שלא יהיה מגעיל. בן אדם שקם בבוקר ואומר, איזה יום מקסים, היום יום נפלא, היום שלא יהיה נפלא, כי אתה בעצמך השתנית. החיים יפים. עכשיו, אין לנו הרבה זמן, ואני רוצה שתגיד מתי אתה חוזר, ומה תעשה, ומה אנחנו יכולים להצטרף. בעזרת השם אני חוזר ב-15 ליוני עד ה-15 ליולי, או עד סוף יולי. אנחנו עושים כנס מרוכז של 3 ימים, שאני בא ונותן את כל תפיסות החיים, איך להתנהל, מודעות, העצמה, רוחניות, העצמה רוחנית, להתחבר לעצמנו, איך לפענח את האישיות, את המפות האישיות, ולעבור תהליך של העצמה, מאיפה שאתה נמצא היום, לאיפה שאתה רוצה להיות. בשעה הראשונה של הכנס, אנחנו באים ומתחילים לחשוף את המציאות היומית היום, ובסוף הכנס, איפה אני רוצה להיות ולצאת עם חזון, ועם כלים, ועם עשייה, זה 3 ימים. אני רוצה גם ללמד את השיטת נומרולוגיה שלי, שאני מלמד אותה בכל מיני מקומות. אני אעשה קורסים פה. אני מלמד פיתוח אינטואיציה. איך להתחבר לאינטואיציה בקבלת החלטות. אנחנו כולנו קיבלנו מתנה מדהימה בעולם הזה שנקראת אינטואיציה. מסכימה איתך. מי שהולך אחרי האינטואיציה שלו, בעיניי, שם האמת נמצאת. אין טעויות באינטואיציה, ואני מלמד קורס פיתוח אינטואיציה באמת מרתק, בצניעות רבה. מזמין אתכם להצטרף לקורסים של פיתוח אינטואיציה, של נומרולוגיה. אני כבר הולכת. תודה. אני אעשה אותו 7 מפגשים של 3 שעות. יפה. שכל פעם אנחנו נכנסים עוד ועוד ועוד ועוד, עד שמחדדים את האינטואיציה הזאת ולומדים להתחבר אליה ולהשתמש בה. היום אני מעביר את זה בארגונים מאוד יפים בארץ. ויש את התוצאות. לפני, אבל אני רוצה להגיד תודה גדולה לאחת החברות המדהימות, עדי ברטל, שגרה כאן בטורונטו, שפתחה לי את הדלתות, שהביאה אותי לטורונטו. לא במקרה אנשים מתחברים. לתמרי, חשוב לך גילה, לא לשכוח את האנשים. אני במקרה הייתי במקום הנכון וראיתי אותך. תודה, באמת. היום מדברים על הצלחה גדולה ועל החיים ועל העולם הגדול, ואני נמצא שם, אבל מאוד חשוב לא לשכוח את האנשים הטובים בדרך. יש לנו מלאכים שעושים את המלאכה, והם רק מביאים אותם על המקומות הנכונים. מה שעלינו לעשות זה להביא את עצמנו בשיא שלנו. ככה גם הייתי בצבא. גם שהייתי סג"ם, סגן, סרן, בתור קצין ומצטיין, וכל ההצטיינויות באמת שחטפתי, תואר ראשון, התחלה של תואר שני, תמיד היו אנשים שעשו את הדברים ואמרו לי, ג'אבר בוא, ג'אבר בוא, ג'אבר כדאי לך. אסור לנו לשכוח אותם. אני מסכימה איתך 100%. עדי ברטל, תמרי, את, אמיר אפרים, ואם אני מעבר לים, התודה הכי גדולה ביקום זה לאמא שלי. אתה רואה למה אני אוהבת אותך? אין כמו אמא, אין, לא יעזור. אין כמו אמא. באנו ממקום טוב, קיבלנו חינוך טוב. אני רוצה לשאול אותך עוד שאלה, ואיפה אפשר למצוא את כל האינפורמציה?
אפשר למצוא את כל האינפורמציה באתר של מרכז נור. לפני 3 שנים שעזבתי צבא, קמתי ופתחתי, כן. אני אשים לכם את מרכז נור, אפשר לכתוב לנו אימייל. נפרסם. אפשר לפנות דרך המייל, אפשר לפנות לאתר של מרכז נור. באהבה. לין חג'אג', שלום, קודם כל ברוכה הבאה. תודה רבה. אשת עסקים מישראל. תספרי לנו קצת, מה הקשר שלך על הבחור הצעיר והיפה הזה? אז כמו שציינת, אני אשת עסקים מישראל, וג'אבר פגשתי במהלך פגישה עסקית. שם בעצם התוודעתי לתופעה הזאת שנקראת ג'אבר חביש. תופעה מהממת. מדהים. אני גם הייתי מופתעת. ממש כך, ואני זוכרת שבסופה של הפגישה אמרתי לו, אתה ואני רק התחלנו. ומשם הכל היסטוריה. ג'אבר הפך להיות המנטור האישי והעסקי שלי. הוא מלווה אותי בתהליכי העצמה אישית. אפשר לשאול מה את עושה? אני עוסקת בנדל"ן, ביזמות נדל"ן, בארץ ועכשיו בהתרחבות לחו"ל. ארצות הברית, קנדה, זה בדיוק מטרת הנסיעה שלנו, גם לבחון הזדמנויות אטרקטיביות בנדל"ן, פה בקנדה. ולא היה לי ספק לרגע שאני עושה את המסע הזה עם ג'אבר. הוא פשוט, אני חושבת שג'אבר זה, אומרים, עשה לך רב, קנה לך חבר, וזמן לך מלאך. ואני זמנתי מלאך, אני פשוט זכיתי. איזה יופי. זכיתי, ג'אבר הוא פשוט מתנה. אני קוראת לו מלאך של אור. הוא מלאך שירד אלינו משמיים, הוא מסמיק, מסכן. אין מה לעשות. תנו לי לצאת, תדברו, אני אחזור. ג'אבר הוא באמת, תשמעי, ניתנה לו מתנה. הוא ניחן נכון, במתנה, ביכולות מדהימות, ואני חושבת שזה פשע, אם הוא לא היה מקשיב לקול הפנימי שלו. כי ג'אבר עזב קריירה מאוד מזהירה בצבא. תראי, אני ישבתי, לאלו שרואים, אני ישבתי והקשבתי למה שהוא אומר, זה לא היה 5 דקות, ישבנו כמה שעות והקשבנו, ובסוף ראיתי את התוצאות, ראיתי את המספר שלי, ראיתי, כאילו, זה ממקד אותך, זה ממקד אותך. אני חושבת שבמובן הרחב, כל אדם, תסתכלי גם על האנשים הכי מצליחים בעולם, תבדקי ותגלי שמאחוריהם יש מנטור מצליח, מנטור חזק מאוד. זה אני מאמינה, שכל, אפילו המנטרים צריכים מנטור. ממש כך. וזה המקום הכי מפרגן, ובעיניי הכי מרגש, שאני בסך הכל ילד בן 33, אני קורא לעצמי ילד בן 33. גם כשהייתי בן 25 ו-30 ו-33, מגיעים אליי אנשי עסקים ואנשים אישיים, פרטיים, בני 50 ו-60, ג'אבר תן לנו עצה. זה לא קשור לגיל. כאילו, המנטור הזה, אותי זה מרגש. בסדר. זה מרגש אותו, כי זה כמו שיש לך, ניחנת בכישרון לשיר מאוד יפה. אז באמת אתה עומד על במה ואתה שר, ואנשים מתעלפים ממך, ואתה אומר, אוקיי, כאילו, אתה לא מבין בעצם את העוצמה, את המתנה. ג'אבר הוא אחד כזה, הוא באמת ניחן ביכולות מדהימות, כי את יכולה להגיד לי, אוקיי, אז יש הרבה יועצים, רוחניים כאלה ואחרים, לג'אבר יש משהו שאין לאף אחד אחר, וזה יכולות תקשור שלו. זה אמיתי, זה הכי אמיתי. אני, כמו שאני עושה את הדברים שאני עושה על הטוב ביותר, גם המנטור שלי יהיה הטוב ביותר. נו, ברור, אחרת לא הייתם ביחד, אחרת הוא לא היה יכול להיות המנטור שלך. זה הולך ביחד, אני צמודה אליו, אני גאה ואני שמחה, וזה באמת זכות שלי. אז אין לנו הרבה זמן, אז בוא נדבר קצת מה יהיה פה בג'ון. שלכל החבר'ה שלנו שרוצים להצטרף למה שאתם עושים, דיברנו על זה קצת, אבל את מצטרפת בג'ון? ברור, אני צמודה לג'אבר. כמו שג'אבר אמר, בג'ון יהיה פה כנס של 3 ימים, כנס העצמה רוחנית. ג'אבר ילמד את הנומרולוגיה ופיתוח אינטואיציה אישית ומודעות, ואנשים פה הולכים לקבל... אני מתרגש לקראת זה. מתרגש לקראת זה. ברור שזה מרגש. אתה תעבוד קשה פה. זה השליחות גם. זה עבודה קשה. זה השליחות להפיץ את האור ואת זה בכל מקום, ואני לא שומר לעצמי שום סודות. אני אומר, אחד הדברים המדהימים, אל תשמור לעצמך את הסודות שלך, שרק אני אייעץ לכולם. קחו ממני את כל האינפורמציה, קחו את כל מה שגיליתי, קחו את כל ההערות שקיבלתי, ואתם תיקחו את זה לעצמכם, תשתמשו בהכל. באתי לתת את כל מה שקיבלתי. כמו שאמרתי, זה פשע לא להשתמש במתנה הזאת שקיבלת. אבל אין מה להחביא, כי זה מתנה שלך, זה לא אומר אם אני אלמד מה אתה... זה לא אומר שלי יש את המתנה הזאת, אני להפך. יש המון המורולוגים בארץ. השאיפה שלי... אני אגיד תודה שאתה עוזר. השאיפה שלי שיהיה לי כולם את המתנות האלה. הלוואי. שכולם יתעסקו ויתנהלו מהמקום הרוחני, מהמקום המואר, מהמקום של לקבל עוד תובנות.
להפיץ את האור בכמה שיותר מקומות בעולם הזה. איזה יופי לשמוע. ושנגיע באמת, שנגיע להחלטות נכונות בחיינו. את יודעת, אנחנו מדברים על ואני הרבה... רוצה לאחל ללין, באמת, יש פה ישות אור. אני רוצה להגיד לכם, יש מעט אנשי עסקים שמגיעים לגדולות כמו שהגיעה לין, ממשיכים לתרום, ממשיכים לתת בסתר, לכל מקום שאנחנו מגיעים. חיים בלי לתרום, היא זה לא עוזרת חיים. לכולם, מפרגנת, נותנת במה אחת ויחידה. איזה יופי, תודה, איזה תודה. כיף. אני נהנית לשמוע את זה. חבר'ה, הזמן שלנו אזל. אני מחכה לראות אתכם בג'ון בחזרה. תודה. ואתם תחזרו אלינו, בטוח. ברור. תודה. תודה רבה לכם, תודה רבה גילה. לשניכם. תודה רבה. להתראות. תודה, גילה. אני תודה, מקווה גילה. שנהנתם ותסתכלו ותבררו מה יהיה לנו פה בג'ון, ואני מקווה לראות אתכם ביחד באחד מהקורסים שלהם. אז אני אגיד לכם באמת תודה ולהתראות בשבוע הבא.